כאן אלכס, אנחנו משחקים בקריאיטיב! כן, כקריאטיבי מיגה, אנחנו בערוץ של גיימר סטים וזה הפסדים הקטנים שלנו בינתיים איתן סרטון לפני כן וזה לא כל כך הצליח לעלות והנה אנחנו בונים בית, בניתי קירות וגם אנחנו עושים קומה שנייה. נראה לי הסרטון הזה שיצא קצר אבל גם נראה בינתיים תתאר את העיר. תסתכלו מה אפשר לעשות פה גיים הזה, תסתכלו לו הנה זה הסקין שלי, החלפתי סקין. כן. אוקיי, ויאללה נראה לכם את השכן שלנו גם. הוא לא כל כך יודע בניות. הוא רק בזבז זמן על בית ענקי שאין בו שום דבר חוץ ממיטות וראש קריפר. כן, לול. כן. זה לא עף לי. אז כשאתם שמעתם אולי נעלה את ערוץ של הסרטון הזה לגיימר סטים או לאלכס ויגל גיימינג. ערוץ חדש עומד להיפתח. די, אין לי לאגים פתאום כשאני מסתכל. חשבתי שאין לי לאגים, ואם אתם לא שומעים את יגאל, אולי זה בעיית רמקולים. קיצר, אם אתם לא שומעים אותו, פשוט אני אשים מוזיקה. אני פה, שומעים? הם לא שומעים, זה נראה, לא יודע. אבל אם הם לא שומעים אני אשים מוזיקה. ואני אגיד play of creative. זה רק יותר משעמם לי עד שהיא תלית את הבית שאם לא רוצה קומה שנייה כי זה ייקח מלא זמן סרטון הזה יהיה איזה 4 דקות גם אצל הסרטונים של פרקור של happy wheel ושל פול כזה פריסה כזה זה תהיה חריפר כזה איגל נעשה בית עם קומה אחת יאללה עם 2 קומות. אחת זה הבית השלישי שלנו עם 2 קומות עם 2 קומות. מצלמה? למה מצלמה? זה שיראו איך אתה נראה לא, יודעים איך אני נראה. שישראל סקייפ הם יודעים איך אתה נראה תגיד לנו למה אתה לא סוגר את הדלת אחריך? טוב זה הבדים שלנו, אנחנו עשינו עיר כזה כלום רואים? זאת עיר, פרוסייל, יגאל האוס זה אלכס האוס, הבית שלי עולה מלא אני אפילו לא רוצה למכור הוא 10 מיליון, אבל אלכס כבר קנה אותו, זאת אומרת בנה אותו זה אומר שזה... אפשר לעשות פה גיימר, כבר ראיתי לכם מה קרה? מה לא? לא עשיתי אבל נקודה זה שרת ספרדי, נשלח לכם הכל בדסקריפשן נכון, זה שרת ספרדי לא אפילו תבנה את הקירות בבקשה אז תסיים את הקומה, תבנה את הזוז, אני אבנה את הקירות תבנה את הרהיטים בקומה השנייה השנייה אוקיי חבל שיהיה אפשר לעשות מקרר שבאמת עובד או ש... לא אז לחשוב על זה כן, אפשר
אומרים. יאללה, אני סיימתי את הקירות, אני ממשיך לעשות עליהם יגאל. כשסיימתי את הקירות עכשיו אני יגאל מבקש ממני לבנות גג. בניתי... וגם בינתיים כשאין בדבר אני אספר לכם למה אני ויגאל לא העלינו בערוץ שלנו עם 40 סאבים כי לאון החליף שם ללאונית ויגאל, אז לאון החליף שם לזה וגם לא היה לי תוכנת שילום. אם היה לי תוכנה עכשיו אני אולי נעלה לערוץ הזה ונראה איך יגאל יחליף. אני אחליף שם אלכס ויגאל גיימינג, לאון יש כבר את הערוץ שלו, נכון יגאל? נכון. סיימתי את הגג. סיימת את הגג? כן. רגע, אני עכשיו... הפחדת אותי, אתה שחור כזה. אני עכשיו בונה חלונות. בוא נראה איך זה נראה מבחוץ. אני עכשיו אבנה גם עוד דברים. נפלתי. הבית שלך בטעם בנינו להיום. נכון. עכשיו אני אלך החוצה לקשט. רגע. עכשיו אני הולך לקשט מבחוץ. זה היה הסרטון של היום. לא, רגע, עוד לא סיימנו את הבית. טוב, קיצר, זה בנינו כזה בית, אני כבר... רגע! אחר כך תראה את הבית כולו כשנסתיים.